שלום לכולם, כל מי שיחפש לקנות סמארטפון סיני, אני מאוד ממליץ על האתר youplu.com כיוון שהוא מציע מגוון רחב מאוד של סמארטפונים, והוא מציע גם מבחר רחב מאוד של סמארטפונים סיניים מכל מיני חברות. בנוסף, האתר הזה מאוד זול, וזו אחת הסיבות שאני ממליץ עליו, כיוון שהמחירים שלו ממש אטרקטיביים. באתר ניתן למצוא מגוון רחב וגדול מאוד של סמארטפונים במחירים ממש זולים. השירות לקוחות של האתר מאוד טוב, הסליקת כספים מאובטחת, הוא שולח לכל חלקי הארץ, והוא מציע מגוון רחב מאוד של סמארטפונים במגוון רחב של חברות במחירים ללא תחרות. אז כל מי שמחפש לקנות סמארטפון סיני, אני מאוד ממליץ להיכנס לאתר youplu.com על מנת למצוא סמארטפון סיני שמומלץ עבורך או עבורך. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, את הסיקור שלי, אני אשמח אם תעשו לי אהבתי על הסרטון. אני אשמח אם תגיבו לי על הסרטון, ואם תירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. וכל מי שיצטרך עזרה, אני אשמח לעזור. ואתם מוזמנים כמובן להגיב ולכתוב לי. אז כל מי שמחפש לקנות סמארטפון סיני מומלץ וזול, אני מאוד ממליץ להיכנס לאתר youplu.com.